dale like. לא זורקים שום דבר לאגם. כן, למה עצרת אבא? למה עצרת אבא?
Thank you.
יפו. כל הכבוד. אוי ואבוי לך. אז איך אתה מסתובב עכשיו? פה הפנייה ימינה, נראה לי. גם פה יש פנייה ימינה. אז פה תסתובב. הוא לא אמר שאתה מסיים את כל האלה? אז תיכנס לפה ותיקח רוורס, תיכנס לפה ימינה. לא משנה, נמשיך עוד, מה זה תומע תעשה? יש מסלול! תעצור ותיקח שמאלה, נו מה? האחד זה איפה שיש את כל הזה עם האי והכל. עזבו את זה, אף אחד הגיע לשם. ראית אף אחד. ראית שלא היה שם אף אחד ופה זה המסלול. שלום. אנחנו נעקור לפי אלה שאלה.